סיאט איביזה 2020. אז איך אנחנו מחליפים מערכת מולטימדיה? קודם כל מוצאים פה את זה. כאן יש בורג מהצד הזה, טורקס 15 או 20, בואו נראה. טורקס כוכב 15. אוקיי. מוציאים אותו מהכיוון הזה, ואז את זה מפרקים לאט לאט עד שזה יוצא לגמרי. הכל קליפסים. ועכשיו יש לנו את החולצים הנחמדים של סיאט 1, 2, 3, 4. נכניס אותם. זה אמור להיות החולצים, בואו נראה. 1, 2, 3, וזה הרביעי. יופי, עכשיו למשוך הכל. זהו, המערכת בחוץ.